שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של פרקטיקה. פרקטיקה בחשיבה מעשית. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה כי יש הרבה אנשים בעולם שכל מה שמעניין אותם זה תמיד הצד הפרקטי של הדבר. כל דבר ודבר שאומרים להם, הוא שואל מה עכשיו אני אמור לעשות עם זה, מה צריך לעשות. ויש אנשים שמבחינתם פרקטיקה וחשיבה פרקטית זה דבר מאוד מבורך. וכמובן שלכל דבר יש יתרונות וחסרונות, והפעם אני רוצה לדבר על הצד הלא חיובי, על הצד השלילי, ועל החיסרון של החשיבה הפרקטית. אם אנחנו נתבונן על ההבדל שבין בן אדם לבין רובוט, או על ההבדל שבין מלך לבין עבד, אנחנו בעצם נראה שהעבד, כל מה שהוא צריך לעשות זה להתעסק אך ורק בחלק הפרקטי. לעבד לא משלמים כדי לחשוב, לעבד משלמים כדי לעבוד. העבד שאומרים לו משהו, כל מה שהוא צריך לעשות זה לדעת מה, כל מה שהוא צריך לשאול את עצמו זה מה אני עכשיו צריך לעשות, זה הכל. נתנו לך פקודה, מה אתה צריך לעשות? לשאול מה עכשיו עושים, מה אני צריך לעשות, למה? כי העבד לא תפקידו לחשוב, תפקידו לבצע, לא ביקשו ממך לחשוב, ביקשו ממך לעשות. המלך לעומת זאת, בתפקידו, הוא לא צריך לעשות, תפקידו זה לחשוב. מלך לא שואל את עצמו מה אני צריך לעשות, מלך שואל את עצמו מה אני צריך להגיד לאחרים לעשות, מה החשיבה שאני צריך לחשוב, מה אני רוצה שיקרה. ואחר כך עכשיו המלך הוא כל כך לא מתעסק בצד הפרקטי, ככל שהוא יותר גדול הוא פחות מתעסק בצד הפרקטי, עד כדי כך שהוא אפילו לא צריך להגיד לאחרים מה לעשות, אלא הוא אומר לאחרים, תקשיבו, לעוזרים שלו, לסגנים, אומר להם, תקשיבו, אני רוצה שיקרה ככה וככה, והם עכשיו צריכים לחשוב, אוקיי, איך צריך לעשות את זה, והם צריכים להוריד את הפקודה לרמת המבצעים בשטח. זאת אומרת שככל שהאדם הוא יותר מלך, הוא יותר, אז הוא מתעסק יותר בצד של החשיבה, וככל שהוא יותר עבד, הוא מתעסק יותר בצד של העשייה. עכשיו, החמור לעומת זאת, הוא יותר נחות אפילו מהעבד, כי העבד אומרים לו מה לעשות, הוא צריך להבין מה לעשות, והוא עושה. אבל חמור, או כל רובוט, או כל מכונה באשר היא שאין ליכולת חשיבה, היא, כל מה שהיא עושה, היא מתעסקת רק בעשייה. היא עושה ועושה ועושה, והחמור עובד ועובד ועובד, ואין לו מושג שום דבר. החמור, אין לו מושג אפילו אם הוא יקבל משכורת בסוף היום, כן או לא. כי מי יודע, אולי מעבידים אותו ובסוף הוא לא ייתנו לו לאכול. הוא לא יכול לדעת, הוא לא יכול בטוח בשום דבר. אבל מה החמור בטוח? החמור בטוח בכך שכרגע הוא עובד. מה שאני בעצם בא להגיד, שאנשים שמתעסקים כל הזמן בצד הפרקטי, מה צריך לעשות? מה אני עכשיו צריך לעשות? מה יוצא לי ממה שהבנתי? האנשים האלה הם בעיקר חמורים, ואחר כך אני אסביר גם מה זה פרקטיקה נכונה ומה, איך פרקטיקה צריכה להיות, אבל אני בא להגיד שהאדם הוא לא חמור, והחמור כל מה שמעניין אותו זה מה לעשות. ואנשים שהם חמורים, ששכל שלהם קטן, כל מה שהם עושים זה, טוב, מה אני עכשיו צריך לעשות, מה לעשות, מה לעשות, תגיד לי מה לעשות, תגיד לי מה לעשות. והמשוגע הוא משוגע. למה משוגע משוגע? מה הופך את המשוגע למשוגע? כי הוא לא זוכר מה התכלית של מה שהוא עושה. המשוגע עושה דברים בלי לזכור למה הוא עושה אותם בכלל. הוא עושה, למה עושה? כי ככה כולם עושים. הוא לא בודק בכלל מה הסיבה שלמענה אני עושה את המעשים. הרעיון הוא, מה שאני בעצם בא להגיד, ועכשיו אני בעצם אסביר מה זה פרקטיקה טובה. פרקטיקה טובה וחשיבה מעשית טובה היא חשיבה תכליתית. חשיבה תכליתית פירושו חשיבה שמוקדת בתכלית של המטרה, בתכלית של המשימה, בדבר החשוב ביותר. מה זה אומר בפועל? עכשיו אנחנו נהיה בעצם פרקטי. מה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר שבן אדם צריך תמיד לשאול את עצמו, מה באמת אני מנסה להשיג בחיים שלי? מה המטרה שאותה אני רוצה להשיג? האם המטרה שלי זה לעבוד? האם המטרה שלי זה להרוויח כסף? האם המטרה שלי זה להיות בריא? האם המטרה שלי זה שהילדים שלי יהיה להם מה לאכול? האם זאת באמת המטרה? מה המטרה? האם המטרה שלי זה לחיות? המטרה שלי זה לחיות? מה המטרה כאן? מי שיתבונן וישאל את עצמו את השאלה הפשוטה, מה הסיבה שבגללה אני רוצה את מה שאני עושה? הוא יגלה שמה שהוא באמת רוצה זה להרגיש טוב, ולהיות מאושר, ולהיות שלם עם עצמו, ולחוות שביעות רצון למציאות. ופרקטיקה פירושו שהאדם תמיד ממוקד בתכלית, ושבכל דבר ודבר שהאדם עושה, או בכל דבר ודבר שהאדם לומד, האדם שואל את עצמו,
איך הדבר הזה משפיע עליי ברמה הפרקטית על המטרה הסופית של להפוך אותי להיות מאושר. זאת אומרת, לדוגמה, באים לבן אדם ואומרים לו, אם תעשה את זה ואת זה, תהיה מאושר. אם תעשה את זה ואת זה, או נניח על דבר יותר, בוא נלך צעד אחד אחורה. נגיד, אומרים לבן אדם, תעשה את הדבר הזה והזה. עכשיו, בן אדם שהוא כמו חמור, הוא אומר, טוב, מה צריך לעשות? והוא עושה. הוא עושה, לא אכפת לו מה הסיבה, לא אכפת לו שום דבר, הוא כמו חמור עושה. לעומת זאת, בן אדם שהוא חכם, הוא שואל את עצמו, לפני שהוא עושה, הוא קודם כל צריך לחשוב, מה אתה קופץ לעשות? קודם כל, תחשוב לפני שאתה עושה. ובן אדם שהוא חכם, הוא שואל את עצמו, רגע, מה התכלית של החיים שלי? מה אני באמת רוצה? אני באמת רוצה להיות מאושר, אני רוצה להגיע למצב שפה אני אחווה שלמות. סוג של עושר, סוג של להרגיש טוב. ואז הבן אדם צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה והזה שאני אעשה אותו, האם הוא יגרום לי להיות מאושר? האם הדבר הזה והזה שמצאים לי לעשות אותו, האם הוא יגרום לי להרגיש באמת טוב? כי יש שני סוגים של פרקטיקה, ועכשיו אני אציג את זה בצורה אחרת. יש שני סוגים של פרקטיקה. יש פרקטיקה שקרית ויש פרקטיקה אמיתית. פרקטיקה שקרית זה שבן אדם כל מה שמעניין אותו זה מה עכשיו צריך לעשות. הוא מסבירים לו משהו והוא אומר, טוב, מה אני צריך לעשות? ללכת ימין, ללכת שמאלה. והוא לא מבין שזה לא משנה בכלל אם הוא ילך ימין או שמאלה, משנה מה קורה בתוכו, מה הוא הבין בכלל. לא הפואנטה, העניין זה לא מה תעשה. העניין זה מה הבנת. האושר הוא תחושה. אושר זה לא פעולה. אושר זה לא משהו שעושים אותו. לא עושים אושר. או שאתה מאושר, או שאתה מרגיש אושר, או שאתה לא מרגיש אושר. או שאתה מחפש את האושר ואז רע לך, או שאתה לא מחפש את האושר ואז טוב לך. עכשיו, האושר הוא תחושה והוא תוצאה של הבנה. מה הבנת? אם הבנת שהמציאות היא טובה, והבנת שהיא מושלמת, אז ממילא אתה לא תחפש שהיא תהיה יותר טובה, ממילא טוב לך. אבל אם לא הבנת שהמציאות מושלמת, אם לא הבנת, זינן של הבנה, אם לא הבנת שהמציאות מושלמת, זה לא יעזור לך מה שתעשה. זה לא יעזור לך מה שיהיה לך, זה לא יעזור לך מה שתרכוש, זה לא יעזור לך מה שיגידו לך, לא משנה כלום. עכשיו, פרקטיקה טובה פירושו שאדם ממוקד בתכלית הסופית. בכל דבר ודבר שהוא עושה, הוא שואל את עצמו, איך הדבר הזה עוזר לי ברמה המעשית להרגיש יותר טוב? לא לקפוץ, הבן אדם צריך לא לקפוץ כמו חמור, וכשמסבירים לו משהו, הוא שואל, טוב, מה אני עכשיו צריך לעשות? זה לא משנה מה אתה צריך לעשות, תפסיק לחשוב שאתה כל מה צריך לעשות. הבן אדם הוא עבד כל כך גדול, שהוא עבד, הוא מלל, הוא מסכן, שכל דבר ודבר הוא שואל אותו, מה אני צריך לעשות? מה אני צריך לעשות? מי אמר בכלל שאתה צריך לעשות? זה כמו בן אדם בריא שבא לרופא ואומר לו, דוקטור, איזה תרופה אני צריך לקחת? הוא אומר לו, תקשיב, אתה לא חולה. הוא אומר לו, טוב, אז ברמה הפרקטית, איזה תרופה אני צריך לקחת? אומר לו, תקשיב, אני מנסה להסביר לך, אתה בכלל לא חולה. הוא אומר לו, לא, אבל מה עכשיו אני צריך לעשות עם זה? לקחת את התרופה הזאת ואת התרופה הזאת? והרופא מנסה להסביר לו, תקשיב, בן אדם, אתה לא צריך לקחת את התרופה, אתה צריך להבין שאתה לא חולה. אם תבין שאתה לא חולה, תרגיש שאתה בריא, כי אתה כבר בריא, אתה לא צריך להתאמץ. המשוגע כל הזמן מתעסק בעשייה, עושה דברים. מה אתה עושה? מה התכלית? בשביל מה בכלל אתה חי? בשביל מה בכלל אתה קיים? בשביל מה בכלל אתה עושה דברים? מה העניין? החכם לעומת זאת, או מי שרוצה להיות חכם, הוא צריך לחשוב בצורה פרקטית אמיתית. פרקטיקה אמיתית ופרקטיקה אמיתית חדה, פירושו שכל דבר שמציעים לך, תשאל את עצמך שאלה אחת. האם הדבר הזה יביא אותי למצב שבו אני אפסיק לחפש את האושר? לא האם הדבר הזה יגרום לי להיות מאושר, כי לגרום לי להיות מאושר, כולם אומרים, כן, תעשה את זה וזה, תהיה מאושר. מה שצריך אחוד סכין כאן, זה בן אדם צריך לשאול את עצמו, אם אני אעשה את הדבר הזה וזה, ואני אגיע לתוצאה הנכספת, או המיוחלת, האם הדבר הזה יביא אותי למצב שבו אני אפסיק לחפש את האושר? האם זה הביא אותי למצב שבו אני לא אחפש דבר יותר טוב? כי אם לא, אז הדבר הזה הוא לא פרקטי, הדבר הזה הוא לא שימושי, אין מה לעשות איתו, זה סתם בזבוז זמן, מה זה נתן בכלל? ולמרות שעכשיו בן אדם אומר, טוב, אז מה אני אעשה כדי להגיע למצב שבו אני אפסיק לחפש את האושר? התשובה היא, זה תתחיל להיות פרקטי. פרקטי פירושו, כל דבר ודבר שמציעים לך לעשות, כל רצון שיש לך, תשאל את עצמך, האם הדבר הזה הביא אותי למצב שאני אפסיק לחפש את האושר? כי אם לא, אז הוא לא פרקטי. ונסכם את הדבר, יש פרקטיקה גרועה שבה בן אדם קופץ כמו חמור וכל מה שואל, מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? לעשות ככה או לעשות ככה? ויש בן אדם שהוא חכם ופיקח ויש לו פרקטיקה טובה, והוא שואל את עצמו, האם הדבר הזה יביא אותי לתכלית הסופית שבה אני רוצה להפסיק לחפש את האושר? כן או לא? ועל ידי שהאדם מתמקד בפרקטיקה נכונה, בסופו של דבר הוא מוצא את אותו דבר
שיגרום לו להפסיק לחפש את האושר, ואז אומר לה, הוא עושה אותו, הוא הופך להיות מאושר באמת, ושיהיה לכולם המשך יום של פרקטיקה טובה באמת.